אהלן, אני רוצה לספר לכם על סדנה חדשה שאני פותח בקרוב. אני קצת מתרגש יותר מהרגיל, כי זו ממש החלטה ספונטנית די מהיום להיום. זה מתבשל לי בראש כבר כמה זמן, אבל היום פתאום אמרתי יאללה, בוא ננסה לעשות את זה. ומה שמיוחד בסדנה הזו, זו שזו סדנת בוקר, זאת הפעם הראשונה שאני הולך לנסות וליצור סדנה כזו. וזו סדנה שמיועדת למי שרוצה ללמוד תקשור, כפי שאתם בוודאי כבר מבינים. אז אני אתן רגע כמה פרטים טכניים. היא נפתחת ב-9 לדצמבר, יום שני, בין 11 בבוקר ל-2 בצהריים, בביתי בתל אביב. זה קצת מאתגר, תל אביב באמצע היום, אבל זה שעה סבירה, ועם תחבורה ציבורית עוד יותר קל להגיע. וזו קבוצה ל-8 אנשים, ל-16 פגישות. והמחיר הוא 170 שקלים לפגישה. אבל מה אנחנו הולכים לעשות ב-16 פגישות האלה? אנחנו הולכים ליצור חיבור מחדש, וזה השם של הסדנה, חיבור מחדש, גם לעולם הפנימי שלנו וגם לרוח, למדריכים, ובעצם ללמוד תקשור עם עצמנו, עם הרגשות שלנו, עם הדמויות השונות בתוכנו, וגם עם המדריכים שלנו. זה המחזור השביעי של הסדנה הזו שאני הולך ללמד, או אולי 6.5, כי מחזור אחד באמצע הדרך התפרק, אז זה בעצם המחזור, אבל באופן רשמי השביעי. אני לא מבטיח לאנשים שהם יצאו מהסדנה הזו מתקשרים, לפעמים שואלים אותי את השאלה הזו, וחשוב לי להדגיש, אין הבטחה. ההבטחה מצידי היא לתת למי שיבוא יד, לעשות עוד צעד או שניים בדרך שבה הוא עושה, כדי לממש את היכולת הזו, כדי ליצור את החיבור. אז היו אנשים במהלך הזמן שאני מלמד תקשור שגילו ופיתחו יכולות תקשור מדהימות, היו כאלה שהיכולות שלהם היו יותר מצומצמות, יש כאלה שממש כבר מתקשרים לאחרים, יש כאלה שלומדים לבנות את האמון שלהם בעצמם ולהשתמש בזה עבור עצמם. אז אין הבטחה, אבל כן, זו סדנה לאנשים שרוצים לעבור שינוי. כי גם בעבודה על הפנימיות שלנו ועל החיבור פנימה וגם לרוח, כל זה, זה סדנה לתהליך של שינוי בעצם. אז אם זה מדבר אליכם ומסקרן אתכם, ואתם בכלל יכולים באמצע שבוע, באמצע היום, אז אתם תמצאו בדברי ההסבר של הסרטון הזה את הלינק לדף המידע עם כל הפרטים. ואני אשמח, אם יש לכם שאלות, תפנו אליי בפרטי, ואני אשמח לענות. תודה רבה ונתראה. ביי ביי.